אז איתנו באולפן, עורך דין אדם מימון, סמנכ"ל ביטוח סיכונים מיוחדים, למדה ברוקינג, בוקר טוב. ומאי גרין, ראש תחום סייבר, יזם קופרו. בוקר טוב לשניכם. בוקר טוב. נתחיל ונדבר על פרשת הסייבר בשירביט. באמת, בתחום הסייבר הייתה את פרשת דליפת המסמכים בחברת הביטוח שירביט, כיום נקראת RFI גלובל, שהראה בשנת 2020 בית המשפט המחוזי מרכז, אישר הסדר פשרה במסגרתו, אני חושבת שהוא אישר את זה ב-23, במסגרתו תשלם חברת הביטוח הראל, שרכשה את הפעילות הביטוחית של שירביט כבר ב-2021, סכום כולל של כ-4.9 מיליוני שקלים, למעל מ-16,000 לקוחות. לא נשמע הרבה. זה לא הרבה, זה יוצא משהו כמו 500 שקל ללקוח שנפגע יותר, 200 שקלים ללקוח שפחות מידע רגיש הוזרם עליו או נחשף. זה לא הרבה בטוח פר לקוח, אבל זו העסקה. בנובמבר 2020, כאמור, פרצה קבוצת האקרים לשרתי חברת הביטוח שירביט, במה שהוגדר כאירוע סייבר חמור. בין היתר נחשפו גם פרטי שופט בכיר. על החברה אף הוטל קנס בסך של 10 מיליוני שקלים על ידי הממונה על הביטוח בעקבות אותו מקרה. ובאמת נשאלת השאלה אם בעקבות פסק הדין חברות יצטרכו להשקיע יותר בהגנת מידע. שוב, בוקר טוב. בוקר טוב. אז באמת אנחנו מדברים על סכום שהוא לא בשמיים, למרות שהראל לא הייתה קשורה בכלל לפריצה הזאת, וזה עדיין לא היה בבעלותה, אלא בבעלות שירביט, למרות זאת זה נמכר וזה כן הושת עליה. אז מה אתם אומרים? היום צריך להשקיע יותר בעקבות זה? זה מעלה איזה שהן חששות, איזה שהן זרקורים, נורות אדומות לחברות? לחלוטין. דבר ראשון, אפשר לומר על שירביט, שזה אירוע יחסית די ישן, אבל אנחנו עדיין מדברים עליו, מהסיבה שהחברה די נמחקה אחרי האירוע, מה שלא קורה להרבה חברות. זאת אומרת, זה מאוד חשוב איך אנחנו מגנים על החברות האלה, ואיך אנחנו מצליחים בסופו של דבר למתן את הסיכונים, אבל בסופו של דבר, כשמגיע האירוע, זה תלוי איך היא יוצאת מהאירוע, כי אירוע זה רק עניין של זמן. אז איך היא יצאה מהאירוע? היציאה שלה בעצם מהאירוע, אתה אומר, מוטט את החברה. המחירה הייתה בעקבות האירוע הזה? זה היה קשור לזה? כי בעצם בוצעה שנה אחרי. נכון. כל התהליך עצמו, גם התהליך המשפטי וגם התהליך הרגולטורי לקח הרבה זמן. היות ואין מספיק אכיפה, אנחנו מגיעים למצב שחברות בסופו של דבר לא יודעות לתת את המענה גם במקרה של אירוע סייבר. והחברה בוודאות לא הייתה מוכנה לאירוע עצמו. וצוותי התגובה בסופו של דבר עשו מה שהם יכולים לעשות ברמה הטכנית, אבל שנה לאחר מכן אנחנו ראינו שהיא לא הצליחה להתאושש, וקרתה למעשה, והייתה המחירה למעשה. כמה עולה בערך אבטחת סייבר לחברה מהסוג של שירביט, כדי שלא יקרה אותו מקרה? אתם יכולים להעריך מבחינת סכומים. כמה זה עולה לה? אני חושב שזה מעבר רק כסף שצריך לשים בחברה, זה איך לנהל בכלל את כל האופרציה של סייבר בארגון, ופה היה הכשל של שירביט הכי גדול, וגם... גם לזה יש עלויות מן הסתם, להביא מומחים לסייבר, או לדאוג שהמערכות... זה גם עלויות קבועות. אבל זה גם חשיבה מראש של, יש לי סיכון סייבר בחברה, איך אני מנהל אותו. אבל זה לא א' ב', זה כבר זה לא הפעם ראשונה שזה קורה, ובמיוחד בחברה עם מידע רגיש, זה משהו שהיה צריך להיות כבר מזמן מוטמע בתוך החברה. אז זה בדיוק מה שקרה בשירביט. זאת אומרת, שירביט הכל היה מוזנח. וזה גם, הטענה הייתה של שירביט, איראנים תקפו אותנו, ולכן אנחנו לא הייתה לנו שליטה וכולי וכולי. ואם איראנים תקפו, אז מה, זה בסדר? אז זה מה שבית משפט המחוזי אמר בפסק הדין בהסדר הפשרה. זאת אומרת, אתם התרשלתם באופן הניהול, אתם שמרתם מידע ללא לצורך, לא מחקתם מידע שלא הייתם, זאת אומרת, פה הקשר. וכאן מתחיל כל הסיפור. קודם כל, להבין את הסיכון, to address it, ואז להתחיל בכמה עולה לי, מה עולה לי, אבל קודם כל ההבנה ותחילת הטיפול בזה. ונגיד בחברות ביטוח אחרות, או אולי זה מידע שלא ידוע לנו, אבל חברות ביטוח אחרות היו מוגנות יותר? שירביט, כמו שאתה אומר, אדם, הייתה יותר, שם זה היה פרוץ? או שהיא הייתה באמת באיזשהו מקום שהתנהגה כמו כל חברה אחרת שהתנהגה, ואלה יתרה מזל קרה המקרה. אני בתפקידיי הקודמים ערכתי מספר סקרים על מספר חברות ביטוח, ואני יכול להגיד בוודאות שחברות ביטוח שאני לפחות סקרתי, נמצאות ברמת הגנה הרבה יותר גבוהה מאשר שירביט הייתה. הם גם התשומות שלהם, וזה כבר אנחנו מדברים על הנהלה בחירה, דירקטוריון, ולמעשה הבשלות של הארגון, או התיאבון הסיכוני שלהם,
בהתאם לכך היה. אז כמה זה באמת בא לידי ביטוי בסכומים? נגיד חברה שהיא כן, שנראה לפחות, שוב, היום אתה אומר באופן יחסי בטוחה, אנחנו לא יודעים מה יהיה, כמה היא צריכה להשקיע בשנה לצורך העניין? מדובר במה? בעשרות מיליונים או בפחות? אז דבר ראשון, מדובר במיליונים, אוקיי? לחברות בסדר גודל כזה, במיליונים בוודאות. אבל אחרי שאמרתי במיליונים, אנחנו גם יכולים בסופו של דבר להבין שתמיד, לפחות לשלב זה, תקציב הסייבר יהיה נגזרת של תקציב אחר, תקציב ה-IT. אוקיי. ובדרך כלל, אם אנחנו התחלנו במספר אחוזים של לפני עשור, משהו כמו 5 ל-7 ל-8%, היום אנחנו כבר מגיעים ל-25-30%, יש אפילו מקרים של 40% מתקציב ה-IT עצמו. וואו. וצריך, נגיד, יש היום ממונה הגבלים עסקיים בחברה, יש כל מיני טייטלים שקשורים לחברות, האם מקובל היום כבר שיהיה מישהו ממש שאמון על הנושא הזה, ממונה סייבר בתוך החברה? לחלוטין. בתוך כל חברה כזאת, לפחות מהגדולות שבהן, יש CISO. CISO זה Chief Information Security Officer. לקחו את זה ואמרו, ממונה אבטחת מידע מטעם הארגון עצמו, והוא בסופו של דבר אמור לדאוג, או אמון לפחות על הציות, גם הרגולטורי, גם מול הדירקטוריון, ובהתאם לכך גם להוריד את זה לשטח לפעולות נרחבות בארגון, על מנת להגן על הארגון, וגם במתן של אירועי סייבר ולתת מענה. אחרי שאמרתי את הדברים האלה, אנחנו רואים, ואם אנחנו כבר מדברים על חברות בורסאיות ציבוריות, שם דווקא אנחנו רואים פער. אנחנו רואים שדווקא בעולם הזה, לא כל החברות הנסחרות מצאו לעצמם, לנכון לפחות, לקחת איש אחד שהוא ממונה מקצה לקצה על נושא אבטחת המידע. אז מי בדרך כלל ממונה על זה? זה איזשהו תפקיד שהוא מה? שהוא במרכאות על הדרך? שאלה מצוינת. בדרך כלל, במקרים כאלה, או שלוקחים את זה, מה שנקרא CISO as a service, מישהו שהוא חוץ ארגוני, מביאים אותו ליום בשבוע, ליומיים בשבוע, וזה בדיוק התיאבון הסיכוני שאנחנו מדברים עליו, ככל שיש יותר ימים בשבוע שהוא נמצא ונותן מענה, ככה למעשה הארגון כנראה יהיה יותר מוגן, או לפחות יהיה יותר עיניים על זה. אחרי שאמרתי את הדברים האלה, יש ארגונים שלא, פשוט לא מטפלים בזה. נותנים לצורך העניין לאנשי ה-IT לתת לזה מענה, כי בסופו של דבר בתקציב, מה שנקרא בתקציב השוטף, הם רואים שכן היו תשומות לעולמות של הסייבר, אבל לא היה באמת מי שינהל ויתכלל את כל המערך הזה. ויראה את זה בהשקפת עיניים. אז בואו נחבר את זה לשוק ההון והתקפות ספציפיות. כן, אז כן, המתקפות סייבר הם הפכו כמובן לאיום ממשי, גם על שוק ההון, עם השפעות כלכליות ותדמיתיות חמורות על חברות ציבוריות. אירועים כמו הפריצה ל-Equifax גרמה לדליפת מידע של כ-147 מיליון אמריקאים, זה מספר מדהים, כולל מספרי ביטוח לאומי. הדלפת המידע של פייסבוק, נחשף שמידע של עשרות מיליוני משתמשים ונוצל, בלי רשות כמובן, לצרכים פוליטיים. מניית החברה ירדה ב-20% בתוך זמן קצר, כמובן. וכיום זה די ברור שמתקפות סייבר הן חלק מהתחשיבים שצריכים להיכנס להוצאות החברות, ואנחנו נמשיך את הדיון שדיברנו עליו קודם, והשאלה היא האם שוק ההון מגיב בעוצמה מוגזמת לאירועי הסייבר, או שבכלל הוא לא מבין עד כמה האירועים חמורים, והוא לא מעניש חברות שיש בהם את אותן פרצות אבטחה. אני חושב שצריך להסתכל, להשוות בין ישראל לארצות הברית. אני חושב שבישראל זה עוד די ביטולי, הנושא הזה. זאת אומרת, לא היו יותר מדי אירועים בחברות ציבוריות, וזה הגיב בכל כך בעוצמה. כן, בגלל זה מקודם שציינתם, עוד מזכירים את מקרה שירביט שהיה כבר ב-2020, זה גם טוב, כי זה אומר שמאז לא היו עדיין אירועים גדולים יותר. כן, בדיוק. אני חולק עליך, היו? יש הרבה אירועים גדולים. ניסיונות אבל לא אולי. יותר כנראה. לא רק ניסיונות, גם אירועים מוצלחים. אז תן לנו דוגמה. אנחנו כל יום מוצפים, לפחות הקבוצות שלנו, שעוסקים בעולמות הסייבר, שנמצאים בחשיפה לאירועים רבים שקורים מדי יום. גם בחברות ציבוריות? גם בחברות ציבוריות. אבל זה מידע בדיוק. כן, אמורות לפרסם. יש חובת דיווח. איפה אנחנו פוגשים את הרגולטור? אם רוצים דוגמה של חברה ציבורית, אז בתחילת 2022, חברה ציבורית, חברת גולדבונד, זה בעצם בעלת השליטה במספנות ישראל, ויש להם גם פעילות בין הנמל באשדוד, פעילות לוגיסטיקה. היה שם פריצה, כחלק מהכנה השידור הזה גם קצת קראתי, כנראה שהאקרים בשם הפלסטינים וכולי,
והם הוציאו הודעה לבורסה, צפו, זה גם, היה שם שיבושים קצת בנמל, המניה אז ירדה, אחר כך כבר... ירדה בכמה? אז הסתכלתי עכשיו על הגרף, היא ירדה באזור הקרוב ל10%, אבל היא עכשיו בגדול בשיא כל הזמנים. כבר עברו מעל 3 שנים. לפחות יצא פרסום על זה, זאת אומרת, יצא דיווח. כן, הם מחויבים. אגב, ב-2023... אבל שמענו פה שלא יודע אם הם מפרסמות. מה חובת ההיקף? זאת אומרת, כמה צריך לדווח? עד כמה זה מהותי? מה וכמה, מה אני מדווח? מה קרה? ב-2023 רשות ניירות ערך גם הוציאה נייר עמדה מבחינת הדירקטורים שיש להם אחריות על זה וכולי, על אירועי סייבר, אז נראה שכן הרשות עושה איזה הליך לפחות של הסדרה של הנושא, צריך לעקוב. נכון, זה נושא חשוב, כי בדירקטוריון דפנה עכשיו שמים דגש גם על הנושא הזה, אי אפשר להגיד, לא ידעתי, לא שמעתי, אתה לא יודע, בוא תבקש איזושהי חוות דעת ממומחה, כי הנושא הזה הוא חשוב, הוא קריטי, כמעט אפשר להגיד לכל ארגון. נכון. לכל חברה. אז בעצם אתה אומר, אדם, יש התייחסות, יש דיווח, כי זו חובה של חברה ציבורית, אבל הוא לא מספק בעיניך. זאת אומרת, אתה חושב שעוד צריך להיות, יש פה עוד דרך לעשות? אני חושב שאם אני רואה את זה עם חברות שאנחנו עובדים איתן, נגיד בשוק האמריקאי, אז שם זה הרבה יותר נוקשה, זאת אומרת, יש סטנדרט של איזושהי תבנית של איזה הגנות סייבר יש בחברה בצורה מאוד כללית. פה זה פחות קיים תבניתי, יש שאם קרה אירוע תוך 4 ימים, אתה חייב להודיע לפי ה-SEC. פה אין לך איזה, זאת אומרת, אם האירוע הוא מהותי, אתה חייב לדבר, אוקיי, מה זה אירוע מהותי? מה מהותי? זאת אומרת, זה נכנס למקומות האלה. וכאן אני חושב שיש איזשהו פער שצריך כן להגן, בסופו של דבר, הרשות צריכה להגן על המשקיעים, וזה מה שצריך להכניס אותו, בעיקר בעולמות שהן חברות יותר טכנולוגיות, ששם יש הרבה יותר חשיפה. זהו, זו השאלה שלי. מה הפערים בעצם בין הסקטורים השונים, בין חברות? איזו חברה היא מוגדרת כחברה? דיברנו על זה שחובת הדירקטורים, שגם ככה לדירקטורים יש חשיפה מאוד גדולה, לדעת ולדווח. איזה חברות הן יותר נדרשת מהן הגנה גבוהה יותר? טוב, אז רק לפני רגע הוא סיפר למעשה על הדרישה של השוק האמריקאי. אנחנו רואים את התהליך הזה לצורך העניין במגזר הביטחוני. השוק האמריקאי למעשה מתחיל להכפיף את הדרישה שלו למגזר הביטחוני שלנו, שהם רוצים שאנחנו נעמוד באיזשהו ציות מסוים. לצורך העניין במגזר הביטחוני, שם בשוק האמריקאי, יש להם איזשהו נקודת ציות מסוימת שנקראת CMMC, והם הורידו את זה אצלנו, ואנחנו הוצאנו את זה כרב מגן במגזר הביטחוני. כשאנחנו מסתכלים על חברות, ואנחנו רוצים להבין שהם גם כן יעמדו באיזושהי רגולציה או איזושהי ביקורת שלמעשה תתבצע על בסיס חודשי, על בסיס שנתי, על בסיס דו-שנתי, אנחנו בסופו של דבר מצליחים להגיע למקום שדווקא אם אנחנו מסתכלים על תקנות הגנת הפרטיות, שם מתייחסים לזה הרבה יותר בכובד ראש מאשר לצורך העניין הרשות לניירות ערך וכדומה, מהסיבה הפשוטה ששם יש קנסות מנהליים מיידיים. מה קורה בשוק שאנחנו מדברים עליו כרגע? יש למעשה איזשהו סיכונים אחרים שבאים לידי ביטוי כמו מוניטין. וברמה של מוניטין, לצורך העניין, אם חברה ציבורית נפגעת, והמוניטין שלה נפגע באותו רגע, אז לוקחים בחשבון שתמיד יהיה לה תיאבון הסיכוני להגן על עצמה כמה שיותר, מה שלא קורה בפועל. אנחנו נחזור לנושא הזה מיד אחרי ההפסקה. תודה רבה לנדב שחם שלנו. שבעזרת השם ישוב אלינו בשעה השלישית, נכון? עם הרבה דיווחים ירוקים מאוד.